לגדל זקן זה לא כזה מובן מאליו, ולפעמים יש את הרגע הקשה, את השלב המגרד, השלב שבו רוב המזוקנים מוותרים. יצאתי לשטח בשביל להקשיב לבעיות המזוקנים ולהציע להם פתרון חדשני. רק היום שמפו, קונדישינר ומוצר אחד למזוקנים. צרים חדשים נגד קסקסים, יובש, גרמודים. מה, זה יהיה בעד שלך? כזה, זה יעלה. אפשר לדוני, יופה, הגיע הפסטה. מה קורה, אחי? מה תשמע? איזה טלטלים. וואי, מה איך השם? כל אחד פקטל. אני חי. חי צומח. חיים דומם גם. חי צומח. חי צומח ודומם. תגיד, כמה זמן אתה מגדל זקן, שיער? 6 שנים, 7. וואו, לא הסתפרתי יותר מקצוות כבר איזה 5 שנים. 17 שנה? אז מה, תספר קצת על הקשיים, על זה לא מובן מאליו. מה הקשיים בגידול זקן? וואלה, שאתה בקיץ וחם לך ומתחיל לגרד לך. הביקורות, אנשים תופסים את זה כמלוכלך. וואלה. למרות שהוא נקי מאוד, אתה יודע, שמפו, מרכך. היה לי קסקסים גם בזקן. מה אשכרה? מה, איך זה מרגיש? רק אני עושה ככה ויוצאים עליי קסקסים. אני רוצה לספר לך שיש מוצר חדש בישראל שהוא נותן פתרון גם לגירודים, נגד אדמומיות, סבוריה, דרמטיטיס. יש לך קסקסים בשיער נגיד? אתה היית רוצה שמפו כזה שאני נותן לך את הפתרון להכל? אני חייב. תושיט את היד. אופ, אופ, יאללה בוא ננסה. רוצה לשים לו? עכשיו? כן. הסרום הוא מוצר נפרד שמרגיע את האור, נותן תחושה טובה וניתן לשימוש ללא שטיפה. אני אשאיר אותך לבד. זה גם יש בזה מנטול, זה מרענן. באמת נעים. זה מרגיע. זה עושה נעים. והריח? ריח טוב, ריח של מנטה. ריח, כן. נעים. אתה מרגיש נעים? נעים מאוד. ממש כיף. רק היום, רק היום, כך, כך, לבריאות. רק היום, רק היום, רק היום. זה אתה יכול לשים עכשיו, אבל בוא נגיד שאם אתה מצליח להחביא את זה בטלטלים ולקחת, אז אתה לוקח את זה איתך. יאללה, ביי. יש לכם קסקסים? אנחנו עושים תחרות של מי שיש לו יותר קסקסים. מי שיש לו יותר קסקסים זוכה בקואלה מאוסטרליה של פלקסיטול. אתם מוכנים? כן, יאללה, בוא נגיד. אתם מתרגשים? כן. ויש לנו מנצח! אז אח שלי המזוקן, אם אתה מתגרד, יש איך להתמודד. פלקסיטול, רואים שזה עובד. בהצלחה.